לא היית שים, אז תמיד הלכתי לקנות עוד גיר, לא, אז עוד פרופלור, כן, אז יש שני פרופלורים ספייר, אבל יש דברים שיצטרכו לוותר, דברים שתחליטו, זה עלויות כמובן, לפעמים יכולים לשבת בסירה שלוש שנים דברים, לא תשתמש בהם לעולם, אבל שתהיה תקוע באיזה חור בסוף העולם, ואתה יעצור אותך ותגיד, אני עכשיו רוצה להמשיך ואין לך, וזה קרה הרבה פעמים. אז יש הרבה דברים שאני משתדל, זה ככה נראה, אתם רואים, זה הכל, כולל רישום, מס המנוע, מה המספר שלו, הכל, שתדעו הכל מראש, לא תתחילו לחפש בספרים. אוקיי? אז זה דבר חשוב נוסף. בואו נראה הלאה, כמובן כל הפילטרים וזה, נושא חשוב, תהיו מומחים, תראו עשיתי חצי דוקטורט, יש לי סרט שלם, אני לא רוצה עכשיו להקריא אותו, אבל איך מפרקים, כל דבר בחדר עשיתי סרט, אני הלכתי פה למכונאים, לטכנאים, אמרתי אני לא מבין כלום בסירות, בואו תסבירו לי איך עושים, ונתתי למכונאי או לטכנאי, הזמנתי, יש בחור פה שמומחה שהוא מייבא את החברה הזאת, ולא סמכתי על סתם טכנאים, תמיד כל אחד זה או היבואן או המקצוען, הכי באותו תחום. אמרתי לו, בוא תראה, עם הגופרו אני מצלם אותו, ואז אני אומר לו, בוא תלמד אותי, אני הולך לעשות את זה, לא יודע אם יש את זה כאן או לא, אבל בכל אופן, אני אמרתי לו, תעשה לי את הדבר הזה, קח את ההתעדות ואת היחידת חימום גרמה, הדבר הזה של הבוילר הולך לך בסירות כל הזמן, בגלל שיש מצטבר אבן, ואם אתה לא עובד רק עם המטפיל, אתה צריך להחליף את זה, ואתה נתקע בלי מים חמים, ואוי אוי אוי, צרות. אז בעצם אתה אומר, תהיה מומחה איך להחליף את הבוילר. זה דבר פשוט בסוף, אבל צריכים לדעת איך לעשות את זה. אז זה דוגמה אחת. מערכת רוח. מערכת רוח בסירה, הלכתי וניסיתי להגיע למערכת הכי נכונה, המערכת שאני בחרתי, D400, מערכת שקטה, נבנית באנגליה, הבאתי אותה לארץ, הסתכלתי פה מתקן עם קונסטרוקציה שמרוסטה, יש פה הרבה חישובים, מי שירצה לדבר איתי, איך שזה לא יפגע ברוח, ואיפה להתקין אותה, וגם שלא יקרה לך אסון שאתה פתאום מטפל בסירה, אז הנה היא מוקדת כאן, ככה היא נראית בסנדלס, אתם רואים, היא עובדת כל הזמן, מאוד מאוד נחמד, מומלץ כמובן לעשות את זה. נושא של מערכת סולארית. מערכות סולאריות בסירה, הנה הן יושבות כאן על הסירה, זה באיזשהו מקום בקריבים, הנה המערכת הסולארית, וככה עם החור. תיזהרו עם המערכת הסולארית, לא להשאיר אותה ככה. הים נותן מכות וזה מתפרק וכו', צריך לעשות את זה קצת בצורה אחרת, אני מי שרוצה, אני אדבר את זה. יש מערכות סולאריות גמישות, גם עשיתי את זה, הן פחות טמפרטורה, אבל כדאי לעשות את זה על הסיכון העליון שאתה דורך עליו. אוקיי? אז זה דבר חשוב. אז זה הנושא של המערכת הסולארית. בואו נעבור למערכות ההנאה. מערכות הנאה, כל הנושא של פילטרים וג'ריקנים. אני אוהב לעבוד עם ג'ריקנים. כמה ג'ריקנים יש בסירה של עמוסי איילנד? 30. למה יש 30? כי ככה ממלאים את זה בקורס. למה? כי אני שט על 400 ליטר שיש לי בסירה, ועוד 600 ליטר בג'ריקנים. ואז יש לי 1,000 ליטר. אני פחות מ-1,000 ליטר לא מסתובב סביב העולם. למה? 1,000 ליטר, אם אני שט על מנוע אחד ולא על שניים, משמע בערך 4-3 ליטר, 2.5 ליטר, תלוי איך שאתם מסתכלים, לשעה, תלוי באיזה מהירות. אני הגעתי ל-1.8 ליטר לשעה על צלד של 1,500, שנותן לי 6 קשרים. זה יפה מאוד, משמע אני יכול להגיע לטווח של 2,800 מייל, רק על מנוע. ההמלצה שלי, לפחות לחצי של הדרך. למה? הגעת לחצי, קרה לך אסון, התקף לב או משהו, שתוכל לחזור חזרה. עם הדלק, לפחות. אז חלק מהדבר הזה לא צריך את כל הדרך. הרבה מאוד יגידו, טוב, בקטמרן לא טוב לשים כל כך הרבה דלק. אני נוסע כמו למלחמה. לא משחק משחקים, לא רוצה את זה, טוב. נושא של פילטרים, נורא נורא יקר, הדברים האלה, אתם בטח יודעים. לקחת ולהבין מה המודל שקיים. זה מודל ישן, זה מודל חדש, זה אותו פילטר. תכירו את הדברים. נושא של משאבות מים. תמיד לטפל בהם, לסדר אותם, שיהיה לכם חלפים. אם עושים את זה ככה בפנמה, לוקחים את המקצוען וכו'. גנרטור. גנרטור שייתן לכם מספיק אפשרות להחזיק את כל הציוד שאתם רוצים. המנוע, שיהיה חדר מנוע נקי, מסודר. לשים סטארטר נוסף. על המנוע, זה אומר לחצן, כי אם נשבר לך בקוקפיט או קיבלת מים וכל המערכת חשמל הלכה לך בקוקפיט וזה קורה, שתוכל להתניע את המנוע, אז אני קונה סירה, שם סטארטר, דבר ראשון. אוקיי? אתן לכם עוד כמה ציפים שהם מאוד מאוד חשובים.
בואו נראה איך זה במערכת ההנאה. כן, מערכת ההנאה, דיברנו על זה, דיברנו על זה, יפה. כן, נמשיך הלאה. מערכת החשמל. מערכת החשמל, אז יש לנו, הסירה שלי, כפי שאמרתי לכם, נבנתה בצורה אחרת מהמערכות, מהסירות הרגילות. נבנתה עם מערכת חשמל יהודית לסירה. מה זה אומר? הרעיון היה, תכף אני אראה לכם הפרדת מערכות. ככה נראית המערכת חשמל, אני אסביר לכם קצת יותר בחלק הזה. המערכת חשמל, יש לה איזה הסבר או תפיסה, אני לא אוכל להגיד לכם את הכל. אבל רגע, לצורך הפלגה למרחקים ארוכי טווח, מומלץ לבחון את הספינה ולהתאימה מבחינת מערכת החשמל, באופן של הפרדת מערכות וייחוד טעינות משני המנועים על ידי ממסר טעינה. מצב ישן היה, מה שקיבלתי מהבית חרושת, ואני לא אומר שזה כל סירה, בית חרושת עושה את הכי זול שיהיה לו, בכלל שמישהו בצ'ארטר או הזה יצליח לשוט. חוץ כמובן מהסירות המאוד מאוד איכותיות, שעולות פי שלוש מהסירות הרגילות, ואז עושים מערכות כמו שצריך. ואז אתה רוצה לעשות הפרדת מערכות של הבנקים של הצרכנים והבנקים של ההתנאה, ויש מצב של, סתם לדוגמה, בסירה שלי, בגלל שזה סירות שהיו נגיד מיועדות לפעמים לצ'ארטר, לא רצו שבן אדם שרוצה ירים את העוגן, ירים אותו בלי שיעבוד המנוע הזה. אז הוא לא יכול להרים את הקנן, את העוגן, את העוגן, כשהמנוע לא עובד, וזה רק בנוי על המנוע הימני. כי הוא היחידי שטוען אותו. אני רציתי ששני המנועים יוכלו, וגם שאם אני רוצה בסערה פתאום להרים עוגן וצריך לברוח, שאני אוכל לעשות את זה. דבר מאוד חשוב. נושא של מערכת ACR זה מערכת ממסר חכמה. זה לא שמים לך בסירות כי זה יקר מדי. אז זה רק בסירות יותר איכותיות. בקרה, מה זה אומר? שיש לך טעינה, קודם כל שזה יתאים לך את המערכת של ההתנעה, ואחר כך יתניע את הצרכנים. כל מיני דברים חכמים, אנחנו עושים את זה, כל המשאבות מים, המשאבות האחוריות, לא ניכנס לכל העומקים האלה, אבל יש פה הרבה מאוד דברים מעניינים. נושא של מערכת ההיגוי. מאוד מאוד חשוב לי שתשמעו את זה ממנו. תכף אני אסיים באמת, כי לא נספיק הכל, אבל מערכת ההיגוי, רוב הסירות בעולם יש להם מערכת היגוי רגילה, ואחר כך יש מערכת היגוי חירום. תקחו את כל הסירות שלכם, תוציאו עכשיו, אני כבר אומר לכם, סור אחר כך לסירה, תוציאו את מערכת ההיגוי לערכת הספר, ותסתכלו עליה. אחרי שתסתכלו עליה, תחזירו אותה חזרה, ותצאו לשוט איתה בים. אבל תחפשו ים שיש 15 קשר, לא אמרתי 25, ותנסו להשיט את הסירה עם המערכת הזאת. זה רק פתרון שעשו בתי החרושת כדבר של לצאת ידי חובתם. אי אפשר להפליג עם זה, תאמינו לי, הפלגתי עם הנאטי והבן שלי דור באמצע אטלנטי, אחרי 80 מייל באמצע אטלנטי, אני שומע בומבה, ונשברה איזה מערכת בתור, ולא עכשיו, זה היה לפני 10 שנים בסירה אחרת, נשברה מערכת שבעצם לא אפשרה לי, זה טוב כזה, שלא אפשרה לי את האיגוד. כאילו ההגה הולך ככה ככה ונגמר אין איגוד. הוצאתי כמו גדול את זה, הספר, ניסיתי להחזיק 25 קשר רוח, אני לא מסוגל להחזיק את זה בכלל. הייתי צריך לחזור לאן, לסן בץ או משהו כזה, והבן שלי ואני וענתי, שלושתנו מחזיקים ביחד ומגיעים אחרי 80 מייל הרוגים, מתים וזה. מה עשיתי, המוסי, ומאז אין כזה דבר שאני קונה סירה גם לא עושה לי. לוקחים את המערך הזה, כן? ואתם רואים שזה חנטריש דה מונצ'אצ'וס, כי זה משהו כזה קטן שמצחיק, וזה בעצם, אתם רואים איך זה בנוי? אין לזה שום החזקה בחלק העליון, וזה זה בנוי ככה זה, ברוב הסירות זה פין קטן. מה אני ממליץ? לקחת את הדבר הזה, קודם כל לבנות לזה כיסוי שיחזיק אותו בחלק האמצעי למעלה, שהוא לא יזוז בכלל, שיהיה לו שתי נקודות אחידה, אחד תחתון ואחד עליון. דבר שני, לקחת את הדבר הזה ולהעריך אותו עד סוף הסירה אם אתה יכול, כמה שאתה יכול לתוך הקוקפיט עם שניים שלושה מעריכים מתפרקים. בכדי שהילד, איך הבחינה? הבחינה שלי זה שהילדה הקטנה שלי בת 10 יכולה להשיט את הסירה לבד רק עם ההגה חירום. זה הבדיקה, לא אתם. ואז בעצם לעשות את המתקן ירוסטה, לבנות את זה חזק, לעשות את זה כמו שצריך, ואז באמת יש לכם הגה חירום. כל ההגי חירום האחרים זה צחוק מעבודה. נושא של הדברים האלה, אם זה הדבר שנשבר בזמנו בהיגוי, כאן אני מראה לכם הגה אוטומטי. הנושא של הגה אוטומטי, אורי צודק, אצלי בסירה שניים כאלה לפחות, אני לא יוצא לים בלי שני הגהים אוטומטיים. למה? פעם שטו, אוקיי, אתה שט 100 מייל, 200 מייל, בסדר, אבל 15, 40, איך אמר לי? ולרי,
ה-24 אלף מייל זה רק ההקפה של העולם, הרגילה, תל אביב, תל אביב. אבל הוא עשה 44 אלף מייל, שזה בעצם קצת יותר מזה. 44 אלף מייל, לעשות בהגה אוטומטי אחד, שהוא מתקלקל לך באיזשהו מקום בסוף העולם, אתה לא רוצה להיות שם. להחזיק הגה לבד, הייתי בסרטים האלה שנים, הייתי מפליג, והייתי ישן בלילה בסירות, זה היה לי, זה הסירה ה-13 שלי, אז הייתי שט בסירות מהעץ של פעם, החזקתי הגה טילר, והייתי נרדם, וזו הסירה הייתה עושה ככה מסתובבת, וממשיכים, ועוד נרדם, וזה. היום אין משחקים. נגמר, נשבר, קרה משהו, טק, ניתקת את זה, חיברת את השני, אתה ממשיך הלאה. לא משחקים משחקים, ויש לי שלושה באמת. אז בעצם הרעיון הוא שיהיה לך מספיק אופציות לדבר הזה. כל הדברים האלה הפנימיים, עכשיו בהפלגה הזאת, ברוך השם את התשואות, איך אומר לי חבר שלי שהפליג איתי, היה איתי 4.5 חודשים, עמוסי אין דברים כאלה, לא יכול להיות שעשית 15,000 מייל ואני מפליג איתו, ולא היה לך שום תקלה. אנחנו אומרים, לא, הייתה לי תקלה. למה? הבחור הצרפתי שלקחתי, בלילה היה נורא עייף, התיישב לי על ההגה, אבל נפל עליו ככה כמו בומבה, ועשה ככה פח, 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 ואני שומע שהוא כאילו נלחם בהגה, לא יודע, היה ים חזק, ומתחת להגה אצלי יש שני קבלים של חבלים, שהם בעצם עושים את התנועה של ההגאים. וכנראה החבלים האלה נשחקו, וידעתי שהם במצב שיכולים לקרה, ולכן היה לי את המצפה כזה, וזה נקרא. ופתאום אין איגוד. אז אוקיי, אתה עובד על ההגה אוטומטי. אבל צריך להחליף. 20 דקות לקח, הבחור שסיפר שאין כאלה דברים זה, הוא המשיך לישון, ולא קרה כלום, ואחרי 20 דקות החלפנו את החבלים והמשכנו. אוי ואבוי אם לא היה. הגעתי לטעיתי, ישר עוד סט חבלים כאלה, למרות שזה יקרה לי רק בעוד נגיד זה פעם ב10 שנים קורה כזה. לכן, לא לסמוך על כלום, לדעת שזה דברים שקורים ושיכולים להיות. אוקיי? אז ההגה הזה, שלא לא לסמוך על זה, כל סירה דורש את הדבר הזה. הנה, כמובן לצלם את ההגאים, זה ההגאים שנקראו למשל, לצלם, לדעת איך כל המערכות עובדות. עוד דבר אחד, מערכת התקשורת. מערכת התקשורת הפנימית והחיצונית. יש פה סיפור שלם, שזה ייקח לי שעה להסביר לכם. אבל מערכת התקשורת החיצונית והפנימית והסירה בנויה 4 מערכות תקשורת לווייניות, מערכות תקשורת פנימיות. אתה רוצה להיות בכיסוי במצב שיהיה לך תמיד משהו אחד קבוע בלוויין ועוד אחד ידני למקרה שאתה צריך לנטוש. הנושא של תקשורת לוויינית היום מאוד יחסית, המחירים ירדו, אתם יכולים לראות גם את המחירים, אני כתבתי את זה בצורה מאוד מסודרת, כי זה בעצם, כל זה בא אחר כך, תכף אני אראה לכם, לנושא שלקחתי מזולו, תכף תראו, וזה מתחבר. אז זה בחלק הזה של התקשורת הלוויינית, מערכת כיבוי אש, לעשות מפת כיבוי אש, שלא יקרה לכם מצב כמו שקרה פה, אתם רואים, זה הסירה שנסרפה בהרצליה. זה דיבוד משטרת ישראל. כל הנושא של כיבוי אש, ללכת, לא להתעצל, לעבור קורס כיבוי אש. יש פה, איפה עושים את זה, עומרי? מי שיוצא שיפנה לעומרי, עושים קורס כיבוי אש, עושים שריפה באמת, מכבים שריפות, נכנסים למבנים, מריחים את האשם, וחס חלילה וקורה לך כזה דבר, אתה היית כבר בשריפה אמיתית והצלת חיים, היה לנו צורך שם להוציא את זה בובה מבפנים, ולעשות תוכנית כיבוי אש. אתה חייב לעשות תוכנית, זה למדנו בקורס שלנו, אתם רואים, זה הסירה, להראות תוכנית כיבוי אש, מסודרת וכו'. אחד הדברים שאני רוצה לסכם, כי אני לא אגיע להכל, כמה עוד סעיפים שאני שר, יש מערכות ההגינה, נושא של מערכות ההגינה, אני יכול לדבר איתכם הרבה. תיזהרו, אתם רואים, אתם לוקחים את התמיד שאתם עוגנים בהגינה על בויה, לא לקשור לחבל העליון בלבד, אלא להוסיף עוד חבל תמיד למטה, להתקשר על שניים. כי תמיד זה או שזה ברח או זה נקרע וכולי, לא לסמוך על הדברים האלה. ומערכות ההגינה, אתם רואים, צריכות להיות חכמות, היום עושים אותן עם שתי מערכות. דרך אגב, כמה, מה אתם רואים פה? את התא העוגן של עמוסי איילנד. יש את המערכת של בעצם שהיא של מים מלוכים לנקות העוגן. 120 מטר שרשרת תמיד, לא זד, אפילו שיגידו לי משקל וכולי. למה? משקל זה העוגן, זה חלק. כמה עוגנים יש בעמוסי איילנד? 4. לכל פינה שיהיה עוגן, אם צריכים לעמוד. והדברים האלה, מערכת הידרואלית, עוד ספר שמספר את הצבעים
ושכל אחד יודע בדיוק כמה מטר ירד וכמה מטר עלה, ונמשיך על הרגע לעוד משהו, מערכת ההתפלה, טוב, נדבר על זה. מערכת ההתפלה שלי ומערכת המים. בספינה של המוסי האלה, שתי מערכות מים מקבילות. אני בחיים לא סומך על זה, המשאבות מים זה דבר שכל היום משתמשים, ארבעה אנשים ב-44,000 מייל, החלפתי כבר שש משאבות רק בחצי הדרך ורק ב-15,000 מייל. לכן אני בניתי מערכת כפולה. הלכה מערכת משאבת מים אחת, אתה סוגר את ברז, פותח ברז ויש כפתור פה בצד שאתם רואים אותו, כאן סוויץ' בורר בין המשאבות. תוך שנייה אתה מעביר לשנייה וממשיך לשוט, לא מתעסק עכשיו פרק באמצע הים במשאבה. כמובן שיש עוד איזה שש ספר, אבל זה חלק מהעניין. אז תזכרו שזה הדבר, ככה זה נראה, ובונים את זה בצורה כזאת, מי שיוצא אני אתם לא תיק איך בונים את זה. אבל לא נשענים על הדבר הזה. עוד דבר, הנושא של בדיקת המים, אתה שר, אתה מטפיל מים. המטפיל שלי בנוי על רעיון של 280 ליטר לשעה. למה? אמרתי, רק 220, לא רוצה 12, כי סבלתי כבר מ-12 שהורג לי את הבטריות. אמרתי, אם אין לי גנרטור, מה לעשות? יהיה לי מטפיל ידני. אבל כל זמן שיש לי גנרטור, יש לי גם התפלה. 280 ליטר לשעה, זה אומר שעתיים ביום אני מפעיל את הפעם בשלושה ימים ויש לי ארבעה אנשים, אני עושה שתי מקלחות ביום, לא פחות, ובוקר וערב. מקלחות ישן, ואתה יותר מפעיל? מקלחות ישן וקורא ספרים, מה צריך יותר מזה? אגב, זה הולך לחיות. יש מתקן שגם חיפשתי אותו לאלה שמתקינים את המטפילים, אתה בודק את איכות המים וכל הזמן מכניס אותו ובודק. זה מאוד נחמד. איך נראה המטפיל הידני? נראה ככה, המטפיל הידני, אני אתן לכם טיפ, אפשר לקנות אותו באי-ביי ב-120 דולר ולא ב-2,000 דולר, רק שתדעו. מי שמצליח למצוא את זה, שאלות של הצבא. חדש. אוקיי, אז זה הדוגמה. עוד שאלה. המטפיל תחזור. המטפיל? אין לי זמן לחזור, כי הזמן לא יהיה לי זמן. יש לך זמן, אתה אומר, אתה מפליג, אתה לא באמת עושה את זה. טוב, לא רגע, אני אשאר בזה. מה הרעיון הזה? לקח המוסי, אמר, בוא נבנה את הסירה, ועכשיו זה הפאנץ'. בוא נבנה את הסירה בצורה הפשוטה ביותר והמתוחכמת. אתם רואים שיש לי המון חלקים וזה וזה, אבל אני רוצה שתהיה הכי פשוטה. ההגה הידני, מפרס, ומערכת של איסוף מים. מה הרעיון? רעיון מאוד פשוט. אתם לוקחים, קונים בסופר, בזה או באייס כזה, את הפקק כזה של צינור שחור. אתם מבקשים מאיזי שיתפור לכם אותו ישירות לחור כאן. ובעצם בונים בתוך הלייזי פק מערכת פלסטיק שהיא בעצם איסוף מים, והרעיון הוא שבעצם המערכת הזאת יושבת בתוך הלייזי פק, המים, מה אתם רואים, זה רק השליש הראשון או שלושת רבעי הראשון של המפרס, עד כאן זה פלסטיק והשאר זה בד. המים נופלים על לכאן, נכנסים לפה, נכנסים כאן דרך צינור, עוברים כאן, מכאן יש לי צינור שעובר למטה, יש פילטר שמכניס את זה לתוך מיכלים, ונכנסים מים נחמדים. כמה מים אתה עושה עכשיו? אני יכול לעשות הרבה מאוד מים, בעיקר בפסיפיק. הוא מגיע לפסיק, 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 הוא מגיע לפסיק. אז אני יודע לדוג, אבל לא, לא כמו עמוס, ואז מה אתם עושים? סרט הדרכה, איך להשתמש בדייט, אתה מראה את זה לצוות, אוקיי? איך לעבוד, איך לעשות, מה כל דבר, אוקיי? למה המון אנשים חושבים שהם יודעים לדוג, אבל הם לא יודעים להשתמש במערכות האלה. הלכתי לחנות דייט של סאט, אמרתי לו, אני רוצה לצלם, תעשה לי סרט הדרכה לדייט. ככה יש לי סרטים על כל דבר. מסודר, מאלף עתה. יש סרטי הדרכה איך להחליף פילטרים ואיך לעשות טיפולים בכל דבר, זה הכל מסודר. עכשיו מה שאני רוצה זה לסיום, אני מסיים. הדרכת הצוות. לקחתי בעצם את זולו דבר, זולו יודע את הדבר הזה, הוא התחיל עם זה, אני פיתחתי אותו קצת, הלאה המשכתי. זולו בא ונתן לי רעיון, אמרתי לו, ראיתי אצלך דבר שנקרא מורה נבוכים לשוהים ולאורחים בספינה. וזה הסיכום של כל מה שסיפרתי לכם. אז הוא נותן רקע ועל כל דבר. ואז אני לקחתי ואפילו סיפרתי סיפור מה זה קטמרן. באים אליי אורחים או צוות, כן? וזה שייך להדרכת הצוות, אבל זה מחבר את הכל. ואז הספינה המוסיעה אליהם היא שילוב של כמה פונקציות המוכרות לכולנו, חיית סיפורים, נחמד וזה. מה זה כלי שיט, אסירה, כללי בטיחות בסיסיים ותפעול, ואת עמידת הספינה במעגנה. ויש כללים, הוראות, מה עושים.
אתה לא רוצה שאיזה איש צוות שלך פתאום יעשה, אתה נזכור את כל מערכות הספינה, אז אם מישהו מתעניין יותר לעומק, בסדר, אז הוא רואה תוכנית כזאת של חשמל מבין. אם לא, אני מסביר לו קצת יותר, ואומר, אוקיי, מה כולל הבטריות, איפה הבטריות נמצאות, מה מערכת האנרגיה? מערכת האנרגיה כוללת גנרטור בצורה כזאת וכזאת. לאחר מכן, מערכות אנרגיה אחרות, סולריות, מערכות אנרגיה 3, רוח. לאחר מכן אתה ממשיך את זה והולך איך הרוח עובד, ואז הוא שואל אותך, טוב, כמה אמפר הוא נותן? ואז אתה אומר לו, תסתכל בטבלה, תראה את הרוח ותבין כמה זה. ולאט לאט ככה מיכלי הדלק מכילים, איפה הם מכילים, כמה יש, וכל דבר איפה יושב גם בצפיר. אז קל לו לקרוא את המנואל. עכשיו, לפני שמישהו מגיע אליי, אני שולח לו את המנואל, אומר לו, תקרא קודם כל בבית, ואחרי תבוא שדור המים שלו. מים וביוב, מקור במים, ככה זה. ויש מבחן כמובן, לא אמריקאי, ועל זה מקלחות, כל דבר מסודר, הוא יודע טוב מאוד, כי הוא מערכות התקשורת, מה שראיתם קודם, מתחברות, וככה זה עובד. אז בעצם, אני רוצה לסכם, בכדי לעשות פרויקט כזה, אמר לכם שזה פרויקט, לקחתי את זה ברצינות, לא ראיתי לכם 10% ממה שיש בדברים, יש לי סרטים מכאן והדולה החדשה, והרעיון הוא להתייחס לדברים ברצינות, לתת, קודם כל הלב, ההכנות נהניתי. אני אספר לכם רק עד הסוף, שבועיים אחרי שיצאתי מפה אמרתי לענת, ההכנות היו נהדרות, אולי אני חוזר הביתה. אז בסוף זה לא נעים, המשפחה לוחצת, החברים, מה אני אעבוד פה פיני יצחק עליי, אגיד לי מה, אפילו את האוקיינוס לא חצית. אז אמרתי, אני לא בא לתת הרצאה, ורצו שאני אתן את ההרצאה הזאת לפני שאני ארצה. אמרתי, אני לא נותן הרצאה פה כי ירדו עליי חזק, עושים קודם ואחר כך מדברים. בקיצר, יש פה הרבה מה לעשות, מי שלוקח את זה ברצינות, יש פה עולם ומלואו. מי שירצה לשאול אותי שאלות ספציפיות, אני אשמח לענות. מי שירצה לרדת יותר לעומק לדברים אחרים, אחד מהמקצועות שלי זה לקחת אנשים שבאמת רוצים לעשות את זה, ואני עושה את זה בעולם הפירו, ובונה להם את הסירה מאלף עטף, ומלווה אותם בזמן הקנייה ובזמן ההפלגה, לא מפליג איתם, אבל בעיקרון נותן להם את הרעיונות ואת הידע, ומצליח להוציא אותם בצורה הרבה יותר טובה. אז אני מאוד מודה לכל אלה שעזרו לי פה, הרבה חברים בשביל להגיע למה שאני הגעתי, כי אני מאוד מעריך אתכם שהצלחתם לתת לי את הידע, ואני יכול להעביר אותו לאחרים. תודה רבה ותודה.